ערב טוב לכולם. יש לי עונג גדול הלילה להיות כאן בבית מדרש חווה דעת יביע עומר, סליחה, יביע אותו דבר, יביע עומר של ידידי היקר משכבר הימים, הרב הגאון הרב יגאל כהן שליטה, שבצעירותנו זכינו, למדנו ביחד בישיבה בארצות הברית ביחד במונסי, והשם גלגל אותנו כל אחד לכיוון שלו, ברוך השם. ואני שמח לראות קהל כזה גדול פה, בעזרת השם בפעם הבאה זה יהיה בית מדרש פי עשר יותר גדול. השם יזכה אותו להגדיל את המקום ועוד יותר לפרוץ לכל קצוות תבל בעזרת השם. יש גם מסכים בחוץ, ברוך השם. טוב, אנחנו מתחילים את ספר שמות, תקופת השובבים, תקופה של צניעות, של תיקון הברית. אתמול בהרצאה שלי ביישוב מושב ינון התחלתי לדבר קצת על התאבות. עם ישראל מתהווה עכשיו לעם בעצם בפרשה, תודה, בפרשה בתחילת ספר שמות, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, התחלנו ב-70 נפש, אחר כך יצאנו כמה מיליונים, כעבור 210 שנים, ואחר כך קיבלנו את התורה שבעה שבועות לאחר מכן, ושם הקדוש ברוך הוא שם את החותמת ואמר, היום הזה נהיית לעם, מבחינה רשמית. אבל באמת השורשים זה כבר היה מתקופת אברהם אבינו, זה כבר היה יותר מ-200 שנה קודם, שזה רק התחיל, אברהם העברי שהוא מעבר אחד של העולם וכל העולם מן העבר השני. זה באמת היה התחלה של עם ישראל, כמו שאומרים חז"ל, מגיד ראשית, מגיד ראשית מאחרית. כשרואים מניעה הולכים להתחלה ורואים איך זה התחיל, כבר יודעים איך זה התחיל. לפעמים מגיעים לבית מדרש שבנו אותו בכל מיני מדינות, אני הרבה מטייל בעולם, ולפעמים אני בא למקומות ואני רואה בתי מדרש, בתי כנסת שהשקיעו בהם 20 מיליון דולר. חבוד פלאפונים בבקשה. כן, כן, זה רק מלחיץ אותה עוד יותר. לא, לא אותי, כולם. כן, כן. קודם כל, אני סתם סקרן. לא, לא, אין לי שום בעיה, אני סתם סקרן. מה הצחק כזה צלצוף? לא שומעת, מכילה. כל השכונה כבר באים. חושבים שאמבולנס הגיע. בקיצור, רבותיי, אז אני לפעמים מטייל בעולם ואני רואה, אני מגיע למקומות שהשקיעו שם 20 מיליון דולר על בניינים, על בתי מדרש, בתי כנסת, ובקושי מניין יש שם. ולפעמים אני בא למקומות שאיך אומרים, בנו את זה טלאים, טלאי על טלאי, הכל שבור, עקום, זה קצת פה, זה עומד ליפול. בנו את זה, גירדו מפה ומשם, והמקום שוקק חיים כל היום וכל הלילה, אין שם רגע הפסקה. אז עכשיו שואלים, איך זה ייתכן שמקום אחד השם מזכה, שככה כל הזמן יהיה זכויות לזה שנתן את הכסף, ומקום אחר נתנו גם כן כסף, ושום דבר לא קורה שם. גם זה רבותיי, הכל חשבונות שמיים, כסף נקי, לא נקי, כסף ממשלתי, לא ממשלתי, איך נתנו את הכסף, עם איזה לב נתנו את הכסף, עם איזה כוונה נתנו, מה הזכויות של אותו בן אדם שנתן, מה הוא היה בגלגול שעבר, מה התיקון שלו, הכל מגלגלים משמיים. אבל מגיד ראשית מאחרית, משמע מהסוף כבר רואים איך הייתה התחלה. כשאנחנו רואים את עם ישראל מתאבה לעם, ביציאת מצרים ומקבלים תורה, הולכים אחורה ורואים מי היה אברהם אבינו, לא סתם. איך שנהפכנו לעם התחילה האנטישמיות, יותר נכון קודם לכן, כבר עם אברהם ויצחק סתמו להם את הבארות. האנטישמיות התחילה כבר ביחידים, בהתחלה של ההתחלה,
כבר ראו שהם לא מסוגלים לראות את ההצלחה של היהודים. לא יכלו לראות בהצלחתו של אברהם, לא יכלו לראות בהצלחתו של יצחק, היו חייבים לסגור להם את הבארות. יעקב כבר הבין מי הם הגויים, אמר לבניו, אל תיכנסו כולם בדלת אחת, יראו אתכם כולם נעים, כולם חסונים, כולם צדיקים, מלאים בקסקים של כסף, לא טוב, אחד יבוא משם, השני יבוא משם, תחכו גם בין אחד לשני, לא תיכנסו כקבוצה, כדי לא להדליק להם את העיניים. יוסף אמר לאחיו, ברגע שאתם מגיעים, תגידו שאתם רואי צאן. למה? שלא יציעו לכם לגור במצרים, שלא תגורו ביניהם, מנהטן, מיאמי. אם יביאו אתכם למקומות האלה, מראש מחסלים את עם ישראל. תלכו לגטו, גושן. עדיף שירקו עליכם ויבוזו לכם ותהיו ביחד במקום של תורה ואחדות, מאשר תגורו פה בשכונות היוקרתיות פה במצרים. ועובדה, איך שעזבו את ארץ גושן והתחילו להתפזר בארץ מצרים, מה כתוב? שהתחילו הצרות, מלא הארץ אותם, התחילו לעבור לכל מיני מקומות, עזבו את הגטו, הגטו החרדי היהודי, התחילו לעבור לכל מיני שכונות, מיד המצרים נדלקו. מה? כל כך הרבה יהודים יש פה? כל בלוק, כל בניין, כל רחוב, כולם עשירים, כולם מהמשפחה של שר האוצר יוסף, של השליט, חייבים לשים לזה סוף. אותו דבר באירופה, מה אתם חושבים? יצאו להם העיניים. אותו דבר באמריקה, משתגעים שהם רואים את זה. בא אמריקאי לבית משפט, העורך דין שנגדו לייבוביץ', השופט כהן, העורך דין שאמור להציל אותו מטעם המדינה ליפשיץ, הוא משתגע. זה שעכשיו בא בחוץ אומר לו תשמע וכך וכך, תן לנו את הפרטים וזה, איך קוראים לך? מה? נחמן. אל תדאגי, ברסלב לא עובד בבית משפט באמריקה, זה בטוח. בקיצור, הגוי משתגע. אחר כך הוא עובר דירה, זורקים אותו מאיפה שהוא היה, הוא בא להתקבל לבניין חדש, מי הבעל הבית? גם יהודי. זאת אומרת, הם אומרים, מה זה פה? אלה גרים פה כמה דורות, כבשו לנו את הארץ. מיד מתעוררים לפעולות נגד עם ישראל. עכשיו השאלה היא כזאת, נגיד שעם ישראל היה נחבא אל הכלים, אני בלי זכויות, גזענות בכל מקום, האם זה היה גורם שהגויים יירגעו ויעזבו אותנו, או שעדיין היו שונאים אותנו? מה אתם אומרים? עשיו שונא ליעקב, ומה עם ישמעאל? התערבב עם עשיו, זה כבר נהיה יחידה אחת. אני אקרא לכם כמה דברים מעניינים. אתם יודעים, הלילה, גם תזכירו לי להגיד כמה דברים היום, הלילה זה הפטירה של הרמב"ן, רמב"ם, במם. גם רבי יעקב אבו חצרה, זכר הצדיקים האלה יגן עלינו. תשמעו טוב, אנחנו אומרים, חז"ל אומרים, וברוב גאונך תהרוס קמך. זה בשירת הים. משה רבנו אמר את זה בנבואה, כן? שירת הים, שזה גם כן סגולה לתיקון הברית, לכפרת עוונות, מי שאומר את זה בשירה כל יום, לא ממהר לעבודה. במהירות, כן? מי הם קמך? וברוב גאונך תהרוס קמך. זה לכל הדורות הרי, זה נבואה לכל הדורות, זה תורה, זה לא רק על המצרים מדובר. שמשה אמר, וברוב גאונך תהרוס קמך, מי הם באמת קמך? אלה שקמים נגדך, אלה שקמים נגד השם. איך אפשר לקום נגד השם? אתם מכירים גוי שקם נגד השם? אני עוד לא הכרתי כזה גוי, ואני מוצא הרבה הרבה גויים כל מקום שאני הולך. אני לא מצאתי גוי שמדבר נגד השם. אתם מכירים ערבי שמגדף את השם? מכירים נוצרי שמגדף את השם? לא, יש להם את השטויות שלהם,
אבל לבוא ולהגיד אני שונא את השם, אני ככה, פעם שמעת ערבי שאומר אני אתאיסט? זה אין כזה דבר, לצערי הרב. ואצלנו כל אדם שני, אמנון לוי, אני אתאיסט. כמעט הוא התעלף, אמרתי לו, נכד של משה רבנו לא מתבייש, אומר אני אתאיסט. סבא של הסבא שלו הוריד תורה, והוא אומר אני אתאיסט. לוי, אין כבר לשם הזה ערך יותר, לצערנו הרב. בן אדם עכשיו יודע משה לוי, משה רבנו, זה היה משם שבט לוי, גם אהרון, משה ואהרון. בן אדם יודע שקוראים לו לוי, רק על זה היה צריך לרוץ ברחובות לרקוד. אני ממשפחת המלוכה. הוא בוחר להיות סנדלר אלוף בפח זבל. אני אתאיסט. אז תשמעו מה משה אומר. מי הם הקמים על השם? הרי אמרנו, הגויים לא באים ונלחמים בהשם. אני עוד לא זוכר שגויים באו ואמרו נלחם בהשם. פעם אחת זה קרה במגדל בבל. הסוף כבר ידוע. נכון שיש הרבה אידיאולוגיות רקובות בעולם, אבל אי אפשר להגיד שזה ממש מלחמה ישירה על השם. זה סתם ראש עקום. אנשים יש להם ראש עקום, אידיאולוגיות רקובות. אבל להגיד שהכוונה שלו ממש היא להילחם בהשם, קשה למצוא. אז על מי משה דיבר? מה זה ברוב גאונך תהרוס כמך? אני אתן לכם משל, תבינו. משל, תבינו. יש עכשיו אחד בשכונה שהוא אוהבים אותו כולם, ובאים אליו לעצה, נגיד שהוא רב חשוב, באים, נשקים לו את היד, כבוד הרב, ברכה, זה, טוב. בא איזה אחד שכל היום מענה את הבן של הרב הזה בשכונה, מרביץ לו, מכה בו, כל היום וכל הלילה, כל יום בשכונה מכנה אותו בשמות, מקלל אותו, נועל בפניו את השער. יום אחד הוא בא אל הרב בבקשת עזרה, כבוד הרב, המצב בביזנס קשה, אולי תתפלל עליי איזה תיקון, משהו, תעזור לי וזה, אתה יודע שאני מאוד אוהב אותך. אז הוא אומר לו, הרב, אתה אוהב אותי? אתה שונא אותי שנאת מוות. אומר, חס וחלילה, כבוד הרב, מה, אני באתי עד אליך, אני סימן שאני מעריך אותך, לא? מה זאת אומרת, אני שונא אותך? למי באתי? יש הרבה רבנים, דווקא אליך באתי, כי אתה בשבילי מספר אחד. עונה לו הרב, אתה שונא אותי, אל תספר סיפורים. אומר לו, איך כבודו הגיע למסקנה הזאת? אתה שונא את הבן שלי, נכון? אתה מענה את הבן שלי? לא יכול להיות שאתה אוהב אותי. אם היית אוהב אותי, היית מענה את הבן שלי כדי לצייר אותי? זה התשובה שצריכים לענות לישמעאלים, לערבים. עומדים 5 פעמים ביום, קוראים על הרצפה, מתפללים לבורא עולם, על מה? שיעזור להם להרוס את הבנים שלו. יש טיפשות יותר גדולה מזאת בהיסטוריה. אמרתי לזה ערבי אחד, אם היה לכם גרם של שכל לפחות, גרם של שכל, הייתם כל היום צריכים להתפלל לבורא עולם, תעזור לנו שנאהב את הבנים שלך. אחרי זה הייתם מתפללים על כל הדברים שאתם צריכים. איך בניתם את כל הדת שלכם וכל התרבות שלכם? על מה? על הלכת ולרצוח ולצייר את הבנים של השם, שאתם בעצמכם קוראים בתורה שהשם אוהב את עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, קדושים תהיו כי קדוש אני, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם, ויש עוד 200 פסוקים כאלה. אתם קוראים את זה בתורה, אתם נשקים בעצמכם את התורה ואומרים שזה תורת השם, ואתם קוראים לעצמכם שמות מהתורה, אברהים, יוסוף וכל השמות האלה, ובסוף, אחרי כל מה שאתם קוראים, מוסרים נפש כדי להרוג ולצייר את בניו של השם. יש יותר מטומטמים ממכם? לא היה לו מה לענות. התחיל לגמגם, אבל לא כולם שונאים יהודים. אמרתי לו, עכשיו הוא מסע סקר, חוץ ממרוקו, כל המדינות הערביות, מעל 90% מהערבים אמרו ששונאים יהודים. למרות ש-60% מהם מעולם לא הכירו יהודי פנים בפנים. שמעתם כזה דבר? יש נגיד 1.8 מיליארד מוסלמים בעולם, חוץ מהפלסטינאים פה ועוד קצת ערבים באירופה ובארצות הברית, שאר הערבים לעולם לא מכירים ולא יכירו יהודי גם.
כל ערב הסעודית, כל המקומות, כל הפלחים, כל אלה במדבריות, כל החקלאים, כל אלה שעד היום על חמור, ועוד 70 שנה עוד יהיו על חמור, אלה בחיים לא רואים יהודי. הרבה מהם גם טלוויזיה אין להם, לא יודעים מה זה, מחשב, אינטרנט, לראות יהודי, איזה משהו באינטרנט, הם לא יודעים. רק שמרו מדורי דורות שמצווה לסנות את היהודים, זהו. 90%, מרוקו זה היה קרוב ל-80%. המרוקאים תמיד מתגאים, במרוקו היה לנו גן עדן, ככה וכו' וזה וזה, אל תכלס, הנה 80% מהם עדיין מצהירים שהם שונאים יהודים. אז מי זה כמך? אלו שקמו נגד בניך. כמך זה כמו שתי מילים, קמו בניך, כמך. אלה שקמים על בניך, כן, ועוד כתוב בנביאים, כי לא באו לעזרת השם. מה זה לא באו לעזרת השם? לא באו לעזרת בניו. אם היו באים לעזרת בניו, סימן שבאו לעזרת השם. לא באו לעזרת בניו, סימן שלא באו לעזרת השם. כי כולנו יודעים את הכלל. ישראל, אורייתא וקודשא בריחו חד הם. אי אפשר להפריד בין המשולש הזה. אי אפשר להגיד השם, זה השם בלי התורה ובלי עם ישראל. אי אפשר לעשות כזה דבר. התורה היא כלום בלי עם ישראל והשם. ועם ישראל הוא כלום בלי התורה ובלי השם. אז איך תגיד השם הוא כלום בלי התורה ובלי עם ישראל? השם בעצמו אמר את זה. ייחד את שמו על עם ישראל. כמו שהרמח"ל אומר, מקור הטוב רצונו להטיב. אם יהיה לי עולם והכל ואני לבד בעולמי ואין לי בנים להטיב להם, מה אני שווה? כמו אדם היום שיש לו מיליונים בלי סוף ולא מצליח להביא ילד אחד לעולם. לא מצליח להביא ילד אחד לעולם. מה הוא אומר? כמו אברהם, אברהם אמר את זה להשם. כל מה שנתת לי, מה זה שווה לי כל זה? אין לי בן שירש אותי, זה אליעזר הולך לרשת אותי, עבד כנעני. אז השם הרגיע אותו, אמר לו, לא הוא יירש אותך, יהיה לך בן שיירש אותך. מה השם, מה אכפת לאברהם? מה אכפת לו מי יירש אותו עכשיו? גם אליעזר צדיק, הוא נהיה לכל בסדר, אז שיהיה לו את הכל, מה יש? שירת אותך נאמנה. תן לו, שיהיה לו. אלא זה מהות האדם, אם אין לו למי להשאיר משהו, מישהו שיירש אותו וימשיך את שמו, מה זה שווה, כן? ועוד, כל מי ששונא את ישראל כמי ששונא את המקום. שומעים? מה הייתה התוכנית של פרעה? אתמול אמרתי בדרשה, תגידו לי אם אתם מסכימים אותי או לא, כתוב שפרעה אמר לעם שלו אבא ונתחכמה לו. יש כאן עכשיו עם בתוכנו גרים, מתפשטים פה כמו סרטן. אם לא נעשה עכשיו משהו, משתלטו לנו על הארץ. כמו עכשיו, ראיתי פה בדרך לפה עכשיו, שלטים בערבית. בניינים שלמים כיסו בשלטים. מה רוצים להגיד? אם לא ניפרד מהערבים עכשיו, הפלסטינאים, הם בסוף יהיו פה רוב. מה הפירוש יהיו פה רוב? יש שתי סיבות לבעיה. אחת, מבחינה דמוקרטית זה יהיה אסון. כי ירוץ לך עכשיו זה מחבל לשלטון והם יבחרו בו כולם וזה הסוף שלנו. חוקי הדמוקרטיה שאנחנו כל כך מעריצים, לא אני, העם, כן? הם אלה שיקברו אותנו חס ושלום. ומצד שני, גם אם יבטלו את הדמוקרטיה, ברגע שהישמעאלים יהיו פה רוב, יהיה קשה מאוד לתפקד פה. בלי קשר לדמוקרטיה, לממשלה, לכל זה. ברגע שיהיה לך פה רוב, אתה תלך ברחובות ויהיה לך פה רוב של שונאי ישראל, יהיה קשה מאוד לתפקד פה. יהיה קשה מאוד לשבת בכולל, יהיה קשה מאוד ללכת ברחובות, יהיה קשה מאוד להסתובב פה בלילות. מאוד מאוד יהיה קשה פה. גם לא יהיה חשק לחיות פה. בן אדם לא ירגיש, הוא ירגיש שהוא חי עכשיו בעיראק אולי, או באיראן. זה כבר לא ארץ ישראל, מה זה פה? גם ככה כבר הרוב פה גויים. גם ככה רוב האנשים פה גויים. יש לך 2 מיליון פלסטינאים, 800,000 רוסים גויים הביאו לכאן, ים של סינים, תאילנדים, רומנים,
כל כך הרבה, וכבר זה דור שני שלישי של כאלה שהתחתנו עם רוסיות פה, וכל הילדים שלהם גם כן גויים. הם שמים על המשקל עכשיו, מתוך השמונה מיליון שחיים פה, כמה מהם יהודים וגויים, בכלל אני לא אתפלא אם הרוב הם גויים, מבחינה הלכתית. ישראלים, גם הדרוזים הם ישראלים, גם הערבים הם ישראלים, יש להם תעודת זהות. מבחינת ההלכה, מי שאימא שלו יהודיה, יהודי. מי שאימא שלו לא יהודיה, הוא לא יהודי, גם אם הוא אוהב ישראל, זה לא משנה, הוא גוי. באים לי כל הזמן באמריקה, אנשים עם שרשרת מגן דוד, אוהבי ישראל, ואז תוך כדי שיחה מתברר שהאבא בוחרי והאימא גויה. האבא אפגני, האימא גויה. האבא, אני יודע מה, אשכנזי, האימא גויה. ואז אני אומר לו, טוב, אתה גוי, אתה לא צריך להיות יהודי. מותר לך לעשות הכל, רק שמור שבע מצוות בני נוח, ותלך לגן עדן. הוא מקבל את הסתירה של החיים שלו, מה פתאום אני גוי? מה פתאום אני שמור שבע מצוות? מה, חס וחלילה, מה? מה? לא, אתה יכול להתחתן עם גויה, אתה יכול לחלל שבת, אין לך שום בעיה, אתה לא רשע, אתה צדיק, אין לך מה לדאוג. מקבל אלם, מה פתאום? איך אתה אומר לי כזה דבר? אני לא מסוגל בחיים שלי להתחתן עם גויה. אני גדלתי בוחרי. אני יכול להתחתן עם גויה, מה? אני סבתא שלי צדקת, וסבא שלי היה רב. טרגדיה נוראית מה שעשו פה לעם ישראל בדור האחרון. ממשלת הרשעים והכופרים. הם עשו את זה בכוונה. הם ראו שהחרדים פה מתרבים, ויש קרוב למיליון בעלי תשובה. הם הבינו שבעוד 20 שנה יהיה כאן רוב חרדי, ואז ראש הממשלה יהיה חרדי. וכל החוקים פה השתנו. כבר אי אפשר יהיה לעשות, להתעלל בחרדים ולרצוח אותם יום ולילה בתקשורת. הם ידעו שאיך שהחרדים יתפסו את השלטון, כבר לא יהיה תקשורת. יחסלו אותם מיד, כי הם האויב הכי גדול של העם. מה עשו? הלכו, הביאו מיליון גויים לפה, כדי להרוויח עוד 30 שנה. הבעיה שהתמימים, הישראלים התמימים, מתחתנים איתם, והם לא יודעים שהילדים שלהם גויים, ומביאים ממש שואה רוחנית פה בתוך ארץ ישראל. איך השם הסכים שיהיה כזה דבר, לעולם אני לא אבין. אבל הנה, זה קרה כבר. את הנעשה אין להשיב. בעוד דור, אף חילוני במדינה הזאת לא ידע אם הנכדים שלו יהודים או גויים. אף אחד. רק החרדים הם היחידים שידעו ב-90%, לא ב-100%. אצל החילונים לא יש שום ידע. הוא יבוא, אתה מוכן להישבע עכשיו שהנכד שלך יהודי? איך אני אשבע? אני יודע מי הסבתא של האב, של קלתי? מאיפה אני יודע מי? הביאו אותה מאיזה מקום. היא אומרת שהיא יהודיה. נו, מה, מאיפה אני יודע? בעיה שהם לא משקרים גם. הם אומרים, I don't know, אני לא יודע, הם באמת צודקים. הם לא יודעים אם הם יהודים או לא. זה לא שעכשיו מי שהיה יהודי היה איזה רב. זה לא היה לו ברית מילה, זה לא היה לו ברית מילה. זה לא למד תורה בחיים, זה לא למד תורה. אין שום הבדל, יהודי, גוי. אני כל הזמן נתקל ברוסים מסכנים שבאו לאמריקה. בגיל 40-50 אני הולך לעשות להם ברית מילה. יש איזה מועל צדיק בברוקלין, רבי כהן, בן 86, בלי עין הרע, כמו בן 40. אומר, תגיד לו שעשר דקות אחרי הברית הוא יוכל לשחק בייסבול. כי הם דואגים. מרוב שהוא מיומן בלי עין הרע. וגם בחינם. איך אומרים? צדיק, עד הסוף צדיק. לא רוצה כסף, לא רוצה מתנות. ומה? הוא אין לו ילדים. כאילו השם שלח אותו עבור היהוד הזה. לטפל באחרים, למול אותם, לדאוג להם. כל אחד והתיקון שלו בעולם. אז תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. פרעו הוא מלך חכם או מלך טיפש? שהוא עשה אספה ואמר לעם שלו אבא ונתחכמה לו. מלך גאון, מה? הלוואי שלנו היה ראש ממשלה כזה חכם. אוי, עכשיו, עם זר, מה זה משנה מי עכשיו? עם זר משתלט לו על הארץ, שישה בקרס אחד, מה? עוד מעט הם יהיו פה הרוב, יעיפו אותנו מכאן עם ביתה. מחר תהיה מלחמה, הגויים מבחוץ יציעו להם קצת, תשתפו איתנו פעולות, נכבוש את העם, נשים אתכם בשלטון, נעשה ברית, הם יהיו עבדים שלכם, תשתלטו על מצרים, מצרים זה כמו ארצות הברית של אז, ניתן לכם את זה, תעזרו לנו מבפנים. מה אתם חושבים יקרה? חס וחלילה, חס ושלום, זה אחד
החלומות הכי שחורים שחס וחלילה שלא אפילו במחשבה, כאשר אפילו דמיין את זה. אם חס וחלילה יקומו כל צבאות ערב למלחמה על ישראל, מה אתם חושבים יהיה? לפני שהם יבואו לכאן להתקפה, הם קודם כל חודשים יתקשרו עם כל ערבי ארץ ישראל. בפייסבוקים, באימיילים, בוואטסאפ. וואטסאפ אפשר היום, אפילו FBI לא יכול להוציא את ההודעות. זה הכל מוצמן. יתקשרו איתם בוואטסאפים, יהיה להם קבוצה של כמה עשרות אלפי משתפי פעולה. הרי חברי כנסת משתפים פעולה עם רוצחים, אויבים. אז מה אתה מצפה מכל אלה בני 18 במסגדים ששוטפים להם את המוח כל היום? יהיה להם פה 10, 20, 30 אלף מרגלים מבפנים שיחכו ליום הדין. איך שאנחנו מתקיפים, אתם מבהירים את המדינה באש. אזרחי המדינה הם תעודת זהות, מה אתם חושבים יהיה? רק צריכים להתפלל להשם שחס וחלילה לא ייגזר עלינו כזה דבר. זה מה שפרעה פחד. אז מה רוצים ממנו? אני לא מבין. הרי השם לא בא בטרוניה לאדם, לא בא בטרוניה לאדם שעושה את מה שהוא היה צריך לעשות. מה? הוא בתור גוי, מנהיג של עם, יש לו עם, יש אויב עכשיו. אויב, אמנם לא אויב רשמי, ועם ישראל כרגע לא מהווה איום, אבל כולם יודעים שאם עם גודל בתוך עם, סופו של דבר הוא הופך את הקערה על פיה. נו, מה השאלה פה? תראו עכשיו הגרמנים באיזה בעיות הם עם הטורקים. תראו בצרפת מה הולך עם הערבים. גמרנו, הם איבדו כבר, אירופה עבודה כבר, מה הסיפור? אז מה, מה צריך להיות גאון כדי לדעת את זה? רק פה יושבים שוטים עם שכל של קופים. רק פה, שעכשיו מדברים, מה יש מדינה דו-לאומית? למה אתם גזענים? מה זה שייך לגזענות, טיפש? אתה כבר, הצד השני כבר אומר לך, מחכים ליום שנשתה לכם את הדם. זה לא עכשיו איזה, אנחנו אוהבים אתכם, רוצים לחיות איתכם בשלום. זה עונג שלנו לחיות לצד בניו של השם. אדרבה, נתרום לכם לישיבות גם. קודם כל תשלמו מיסים, אחרי זה נדבר על הישיבות. התמימות והטיפשות פה חוצה כל גבולו, אי אפשר לדמיין בכלל איך זה יכול להיות. אבל חצי עם כזה, מילא היה 10%, נו, חצי עם כזה, שימו לב, כל בחירות, חצי ככה, חצי ככה, כל בחירות. אני אומר, אבא שיש לו בן שמשתדל והוא פיקח, יש לו מוטיבציה לעזור לו. אבא שיש לו בן שוטה, כל מה שהוא עושה למענו, הבן הזה לוקח ועושה הפוך לעצמו. לך כך כסף, הנה, לך תקנה לך תפילין, או לך קונה סמים, טוב. לך כך זה, תקנה מכונית שתוכל לנסוע, לעבוד, להתפרנס. מה הולך? הולך משחק קלפים. באיזשהו שלב האבא הזה נמאס לו לעזור לו, נכון? זה חס וחלילה, איך השם עוד יש לו סבלנות בשבילנו אם אנחנו מתנהגים ככה? עוזר לנו, הופכים את הכל נגד. מדריך אותנו מה לעשות, עושים הפוך. אל תקרות שלום ליושבי הארץ, רק זה מדברים כל היום וכל הלילה. כל מה שהשם אומר רוצים לעשות הפוך. נכון? זה בעיקר הערב רב. אבל אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי בבקשה, אתה יכול להגדיר לי מה פירוש ההגדרה ערב רב? כולם אומרים ערב רב, גם אני, אבל תסביר לי בבקשה מה זה ערב רב. לוקחים לשורש, אם היה במצרים שבו מכל הארצות, כן. היום הזה זה השור של נשמה שלהם, שורה פה. מי אלה? מי אלה הערב רב? שופטי בית המשפט. לא משואל מי זה היום. מאיפה זה התחיל הערב רב הזה? אלה שמשה גייר. אז אני שואל אותך שאלה. הזוהר אומר שצאצאי הערב רב ישלטו בארץ לפני ביאת משיח. נכון? צאצאי הערב רב. הראשים שלהם המלכים. יש פה איזה עניין לשים את החימום על 500? אה? איזה קירור, מה, אני בחיים שלי לא נתתי שיעור בתוך תנור. עכשיו הוא פתח. בגלל זה עזתי לשאול. כל עוד לא פתחו, אמרתי, כנראה אני לא נורמלי. אוקיי, בסדר. לא, כתוב יפה שעה אחת בצער ממאה שלא בצער. בסדר, אז נחשב לנו פי 100 הלילה. טוב, באמת, מה זה הצאצאי הערב רב האלה? הרי משה רבנו גייר אותם.
לא איזה בית דין קונסרבטיבי. משה רבנו גייר מישהו, יש עליו ספק, איך זה ייתכן כזרה? עכשיו השם לא רצה, כן רצה. מה זה משנה? אפילו בית דין פה היום בעולם הזה, קבעו ראש חודש, טעו אפילו, אפילו שוגג, אפילו טעו. אנחנו צמים ביום כיפור, ביום העשירי, לפי מה שהם פסקו. אפילו שזה לא היה רצון השם, מה זה משנה? אבל מי שהיה גוי, ואתה מתחיל להיות יהודי, מתחיל להתגייר, עוד יש לו את האחורה של... אז הגמרא אומרת עד 10 דורות. אבל עבר כבר 30, 40, 50 דורות. השם ראה את זה מההתחלה לסוף. מה קרה פה? מה זה, היה מלכודת פה? מה? לא היה להם כוונה להתגייר, לא, התגייר בגלל שהם ראו שזה היה מנהיגה של השם איתנו. היום מי שבא להתגייר, הוא רוצה להתגייר בגלל שהוא רוצה להשתייך לעם היהודי שהכל חושך וחושך חסר, ואפילו אומרים כל זה. ולמרות זה רוצה להתגייר, אז יש לו כוונה אמיתית, אבל מי שרצה להתגייר אז, זה לא מכוונת תורה, זה רק בגלל... אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי רגע, אני משהו לא מבין פה. הרי 80% מעם ישראל לא רצה לצאת למדבר, כי אמר נגמרה העבדות, השואה נגמרה, אפשר לחזור סוף לבתים, לביזנס, לבנות הכל מחדש, אויב הארץ עוזב, נכון? כאילו כביכול, החרדים עוזבים, עזוב אותי, אני רוצה להישאר פה, לחיות פה במנהטן. והשם ניקה את כולם, 80%, 12 מיליון נכחדו. 3 מיליון יצאו, זה 20%. אני בכלל תמיד שואל איך בכלל יש חג פסח. זה יום אבל הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל. 12 מיליון מתו במכת חושך וחוגגים חג. אף פעם עוד לא קיבלתי תשובה לקושייה. אולי הרב יגאל יגיד לנו שיבוא. איך בכלל חוגגים חג? איזה מין חירות זה? אותו דבר אני שואל על משיח. יבוא משיח ורק 20% ינצלו. ובא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. משמע כל מי שלא חזר בתשובה, הלך. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. מה זה אחרית כראשית? הגאולה האחרונה תהיה כמו הגאולה של מצרים. 20%. 80%. אז איך נשמח בגאולה? אני לא מבין. נגיד, עכשיו ניצלנו, נו, שרדנו. ברוך השם, המשיח בא, נותן לך תפיחה על הכתף, איציק, אבי, משה, שרחם, חזרתם בתשובה, כיף לי להכיר אתכם. נעים מאוד, תודה משיח, תודה, נעים מאוד, נעים מאוד. מי אתה? אני דוד המלך. מאיפה באת? יצאתי עכשיו מהקבר, מה? תחיית המתים התחילה. אבל איך אפשר היה לשמוח? בן אדם, אבא שלו הלך, אמא שלו הלך, אחים שלו, בן, אח, שכן, חבר, מורה, לא יודע מה. קשה מאוד לשמוח. זה תמיד למשיח, זה יהיה כמו שהם רצו. השמחה שלהם זה גאולה. השמחה זה הגאולה. אם היום אנחנו ניגאל, בסדר, סוף סוף הגיעה הגאולה, וחלילה 80% נכחדים עכשיו בגאולה, אפשר יהיה לשמוח? בואו נשמח צדיק, כי חזר לכם. שמחה לשכינה שישב מהגלות. רבותיי, אני לא שואל עכשיו את השמחה מהצד של השם, זה ברור שאנחנו נשמח. אני שואל על המציאות הזאת שהיא כחדו 80% חס וחלילה, לפי איך שזה נראה כיום. הלוואי שזה לא יהיה ככה, אבל כרגע איך שזה נראה, זה לא נראה כל כך טוב. אז השאלה אם אפשר יהיה לשמוח, זה השאלה. בן אדם שהלכו לו ילדים, אלה שניצלו מהשואה הם שמחו? זו שאלה באמת. אדם הצליח לעלות על האונייה, הלכו לו 11 ילדים ואשתו. ועכשיו הוא לבד בודד בעולמו עם איזה תיק קטן וחולצה אחת שחורה מלכלוך. הוא עומד עכשיו באונייה חודשים לכיוון אמריקה. אפשר היה לשמוח במציאות הזאת? זו השאלה, אבל עזבו את זה, זו שאלה צדדית. אז מה רוצים מפרעה? אני לא מבין. טוב, לגבי הערב רב אני אסביר לך את הנקודה. הנקודה היא שהערב רב באמת לא היה לו שום סיבה לצאת. איזה סיבה יש להם לצאת? להצמד לעם הזה. יאללה, סוף סוף ברוך שפטרנו. אנחנו שרדנו, לא עומדנו... מצרים עכשיו השתחררה מהמכות, יאללה נו, רוצים לחיות פה, מה פתאום נהיו כאלה צדיקים? ואם הם היו כאלה צדיקים אז היה להם מסירות נפש, אם הם הצטרפו לעם ישראל אז הם היו יותר טובים מה-80% שנכחדו, אז מה הבעיה? אני לא מבין, אז הם לא רשעים. ממה נפשך? תבין, או שהם רשעים או שלא, אבל אם הם יצאו סימן שהם היו צדיקים, עובדה, אתה רואה 80% מהיהודים לא רצו לצאת, אז הם היו יותר טובים מ-80% מהעם. יש עם של משה. נו, נכון, הוא אמר לו רד כי שיחת עמך. עמך, זה לא עמך. נכון, נכון, אבל משה גייר אותם, גייר. גם אפילו הדיינים טעו, גיירו. בית דין אורתודוקסי גייר מישהי.
או מישהו, גמרנו, יהודי, אתה לא יכול להגיד עליו הוא גוי. זה הנקודה עכשיו, מה? אז הזוהר אומר שכביכול זה היה טעות מבחינת משה, ואנחנו נסבול מהם עד סוף הדורות, והם יצאו להילחם במשיח. כי זה היה ששור שלו לקוף שם הגודרה. אבל נכון, גם הגמרא, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, אפשר לגייר עמלקי? לא, מה לא? כולו רע. גיירו עמלקים לאורך כל ההיסטוריה. הגמרא אומרת, מבני בניו של אמן לומדים תורה בבני ברק, גיירו את הבנים של אמן, מה אתם אומרים לו? עמלקי יש מצווה להרוג אותו, אבל לא בכל סיטואציה. קראתי על זה פעם מאמר יפה, יש מציאות שאפשר לגייר עמלקי, וכבר עשו את זה בהיסטוריה. אמון ומואב אי אפשר, עמלקי זה משהו אחר. אף אפי שמצווה כביכול לבאר אותה מן העולם. בכל אופן, נחזור לעניין. טוב, לא נסתבך יותר מדי, כי אני רוצה להספיק להגיע למה שבאמת רציתי להגיע. אז תשמעו טוב, שלושת אלפים שמונה מאות שנה מתנכלים לנו הגויים של האומות. כמו שאמרתי, אברהם, יצחק, יעקב, כל מה שקורה עד לרגע זה. כתוב, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. זה ציווי או שזה תיאור מצב? מה אתם אומרים? ציווי. קודם כל, מי יכול להסביר לי את הפסוק הזה? יש שתי אפשרויות לפרש את הפסוק הזה. העם לבדד, כמובן מדובר על עם ישראל, כן? עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה זה ובגויים לא יתחשב? שתי אפשרויות להבין את זה. אחד, שעם ישראל לא יתחשב בגויים, שיעשו מה שרוצים, אנחנו עם השם באש ובמים, צפצפים עליהם, הום, שמום, כל השטיות האלה. ויש דרך אחרת לפרש על זה, ובגויים לא יתחשב, הכוונה בעיני הגויים אנחנו נחשבים ככלום, מטרד. איזה משניהם פירוש נכון? תכלה שניהם נכון. מה היה כוונת הפסוק? תלוי בסיטואציה. אז באמת כתוב, כאשר עם ישראל רוצה להיות מעורב עם הגויים, זה הנציב אומר, לא יתחשב, אינו נחשב כלל לאדם. כמו בסנהדרין קוף ד', גם בפסחים קוף י' ח'. למה? הסיבה לכך שלעם השם יש צורה מיוחדת, הוא גבוה משאר העמים. כתוב מפורש, והיית שם למשל ולשנינה. תמיד אנחנו נהיה מעל כולם, עם קדוש, כן? מי שמאבד את הגבהות שלו, את המעמד שלו, נהיה יותר גרוע מהרמה הממוצעת. הוא לא יורד לרמה הממוצעת, הוא יורד לשפל המדרגה. לא סתם כתוב על עם ישראל, ישראל אז שבאומות, או הכי צדיקים או הצד השני. אמנם בחיצוניות אנחנו דומים לאומות העולם, אבל הייעוד שלנו והרוחניות שלנו היא שונה לחלוטין מהם. לאורך כל ההיסטוריה, ורואים את זה כבר בפרשת שמות, בשבת אתם תראו את זה בפסוקים במפורש, הקדוש ברוך הוא יש לו כלל ברזל איתנו. כל פעם שתמרו את פי ותתחנפו לגויים, תחקו אותם במעשיהם, בבגדים, בשמות, בביזנס, בכל מה שהם עושים, באידיאולוגיה שלהם, באוניברסיטאות שלהם, כל פעם שתתאמצו להיות כמותם, אני אהפוך את ליבם נגדכם. הם יקברו אתכם חס ושלום. אותם אלה שאתם כל כך רוצים להתמזג איתם, ולחכות אותם, וללכת איתם למסיבות, ולרקוד איתם. אני אהפוך את ליבם נגדכם, לא בשכל אנושי. כי בשכל אנושי, הגויים האלה היו צריכים להשתחוות ליהודים. כל מדינה היהודים הם המוחות הכי גדולים בכלכלה. הנה עכשיו מי הציל את ארצות הברית. ארצות הברית הייתה על סף התמוטטות טוטלית. כבר דיברו על פרעות ברחובות, שאנשים הולכים, שורפים חנויות, הורגים אחד את השני. הכל מתמוטט, שנת 2007.
כל הנדלן התמוטט, עשרות מאות אלפי אנשים מאבדים את הבתים שלהם, בנקים התמוטטים, הממשלה הצילה 18 בנקים, נתנו להם מאות מיליארדי דולרים כדי שלא התמוטטו, כי כל המערכת הבנקאית עמדה להתמוטט. מי עמד במלחמה נגד ההתמוטטות? יהודי שומר שבת, לא רוצה לקרוא לו חרדי, אבל יהודי אורתודוקסי, שומר שבת, בן שלום ברננקי, זקן, כיפה בשבת, כובע, בא לבית הכנסת, ברגל, לא באוטו. הוא זה שעמד מאחרי המלחמה, והרעיונות שלו, כמובן הכל זה מת השם, הרעיונות שלו הצילו את אמריקה ואת כל העולם. הוא התחיל להדפיס כל יום מאות מיליארדי דולרים, יום ולילה, טה-טה-טה-טה, מדפיסים, מדפיסים, הם חלקו לבנקים כספים. אל תוציאו אנשים מהבתים. כל מיני רעיונות שהיה לו, במשך שנה, שנתיים הוא נלחם במצב, הציל את כל אמריקה. לכאורה, הם היו צריכים לסגוד ליהודים. מאז ומעולם, אין אומה בעולם שתרמה לעולם יותר מהיהודים. לא ברפואה, לא במדע, לא באף מקום. תסתכלו בעצמכם. אז איך זה יכול להיות שהם כל הזמן שונאים אותנו? מה הולך פה? וגם איך יכול להיות שהם עומדים בעזות כזאת ומשקרים, והם יודעים שהם משקרים וזה לא מזיז להם בכלל? מה, אין טיפה אמת שם? התשובה היא, רבותיי, הכל השם עושה. אם תחבר את הגויים האלה למכונת אמת ותשאל אותם, תגיד, אתה באמת מאמין שירושלים שייכת לפלסטינאים? שלפני 1967 לא היה עם כזה מעולם? מעולם לא היה כזה עם. אין להם היסטוריה, אין להם ספרים, אין להם המנון, אין להם דגל, לא היה להם מעולם מטבע, ואפילו את המילה פלסטינאי אי אפשר להגיד בערבית. אלא בלסטינאי. בלסטין. איך אפשר לקרוא לעם בשם שהם לא יכולים אפילו להגיד אותו בלשון שלהם? לפני ערפאת אתה מכיר איזה מלך או איזה נציג פלסטיני איפשהו בעולם בספרי ההיסטוריה? ראית באיזה ספר היסטוריה העם הזה אי פעם מוזכר? כלום! לא, פלישתים זה משהו אחר. הם קראו לעצמם על שם הפלישתים. באנגלית זה נקרא פיליסטין, זה פלישתים, and Palestinians. שתי מילים שונות לגמרי. אתם מבינים? אז מה רואים מכאן? כל העולם משתף פעולה עם התרמית הזאת, ואני אומר לכם, אם תחברו אותם למכונת אמת, הם יעברו את הבחינה. כי השם עושה את זה, הכל השם משתמש בהם כשוט נגדנו. ולא רק זה, המהר"ל, לפני 450 שנה, הוא אומר ככה, שימו לב, יש שתי דרכים להינצל ולמזער את הבעיה. לפתור אותה אי אפשר, כי זה רצון השם. שיהיה עלינו שוט כל הזמן. איך אמר הרבי מקוצק? כל יהודי חייב, כל רגע בחייו, לדמיין שהשטן עומד מעל ראשו וגרזן בידו. ובכל שנייה הוא עומד לקרות את ראשו. שומעים? ואם היהודי לא מצליח לדמיין כזה דבר, סימן שהשטן כבר קרת את ראשו. הבנתם? אז זאת אומרת, צריך לחיות עם הפחד הזה, עוד שנייה השטן גומר אותי. כל רגע, להיות מוכן. עכשיו עלה איזה מחבל לאוטובוס באוגוסט עם מעיל דובון. מי שלא מתכונן למה שעומד לקרות עוד כמה שניות, הוא שותה, מה? יושב, משחק עם הטלפון. מה, איך אתה לא רועד? חודש אוגוסט, מחבל עליי עכשיו עם מעיל דובון. תתחיל כבר התגדל והתקדש מרבה, וזהו. משחק עכשיו עם הטלפון. אדם פיקח לא מחכה שהנהג יגיע לתחנה, מהחלון הוא קופץ כבר. מה אכפת לי? מה, אני מתבייש? היי, מה אתה עושה, אדוני? שקט, קופץ. מקסימום לא התפוצץ. יצאתי אהבל. עדיף להיות אבל מאשר מרוסק ל-500 חתיכות, לא? חכם עיניו בראשו, חזל אומרים. חזל עיניו בראשו. כל הזמן צריך לחשוב כמה צעדים קדימה. אומר המהר"ל, שני דברים גורמים לזה ושני דברים חייבים לעשות. שימו לב, א', לאחד את כלל ישראל בינם לבין עצמם. אין אחדות בעם ישראל, זה מביא עלינו את שנאת הגויים מידה כנגד מידה. שאתם תאהבו אחד את השני, גם הגויים יירגעו. אתם שונאים אחד את השני, לעולם הגויים האלה לא יעזבו אתכם.
ככה אני אעשה, מידה כנגד מידה. ושתיים, מה הדבר השני? להיפרד ולהיבדל מאומות העולם. להפך ממה שהממשלה עושה. הלכו לכל מיני מדינות באפריקה, מתחננים אליהם לעשות יחסים דיפלומטיים. אתה רוצה למכור להם ממטרות? תמכור להם ממטרות. מה אתה צריך עכשיו לעשות איתם ברדרהוד, אחדות? עוד מעט יזמין את הבן של לידי אמין לגור פה בתל אביב גם. מה אכפת לנו עכשיו להתיידד איתם, להיות חברים שלהם? מה זה השטויות האלה? רוצה למכור להם ביזנס, יש לנו כך וכך, מוכנים לקנות, כן, כן, לא, לא, שלום, מה? מה זה כל ההתחנפות הזאת להאמין? אתה רואה הרי שזה לעולם לא עובד. כמה התחנפו לאנגליה? אתם יודעים שכל פעם שמחבל פה דורס, או שדוקר, או שיורה במישהו, אתם יודעים איך מדווחים על זה בבי-בי-סי באנגליה? חיילים ישראלים ירו בפלסטיני, תמיד, קבוע. כמובן, זה חלק מהטריק. הם קודם כל עושים את כל הרעש, כמו אצלי. התקשורת נטפלת אליי כל כמה זמן, כותבים כל מיני שקרים, ואחרי כמה זמן מיד מורידים. עשו כבר את הרעש, קיבלו כבר את הרייטינג, קיבלו את המספרים, אחר כך הם באים לאנשים שהם רוצים למכור להם פרסומות, אתה רואה כמה היה לנו? תראה, פה ראו 500 אלף, פה 200 אלף, פה 300 אלף, מה זה משנה? אחרי זה כבר הם מורידים את זה, זה כבר לא מעניין אותם, זה הכל ביזנס הרי. באמת מה רואים מכאן? שאנחנו נועדנו להיות בבידוד. זה בכלל לא בושה. VIP. אתם יודעים, יש קהילה בברוקלין של חלבים, סורים. זה הקהילה היהודית בלי עין הרע הכי עשירה בעולם. אין יותר עשירים מהם בכל קצוות תבל. אתה יכול להיכנס לבית כנסת שיושבים 300 איש שם, הכי עני שם, 50 מיליון דולר. הכי עני. ויש כאלה שם, מיליארד, 2 מיליארד, 15 מיליארד, 500 מיליון. 500 מיליון זה, איך אומרים, זה אחד סחבק מהשכונה. אני פעם הייתי שם בקידוש, 500 דולר לבן אדם, קידוש בשבת בבוקר. מלצרים, פפיונים, 20 סוגי בשר, 80 סוגי קינוח. בבית הכנסת. חתונה של מלך לא היה ככה בלי עין הרע. מה הסוד ההצלחה של הקהילה הזאת, בין היתר? אחדות. תגיד חסד, אחדות, הכל נכון. אבל יש דבר אחד, הם סגרו את עצמם לעולם. אפילו גרים הם לא מקבלים. הם אומרים לבנים שלהם, מי שמכם יביא לנו גויה ויגיד לנו הגיורת וגיירתי אותה וזה, הוא לא ייכנס פה באף בית כנסת והילדים שלו לא ילמדו באף ישיבה פה. אין כזה דבר. לא נכנסים מבחוץ, שומרים על עצמם כעם בפני עצמו. סגור, סגורים מהמאמן כל המציאות הזאת. אבל מה הבעיה? לכאורה זה אחלה דבר, לא? אבל יש בעיה, אני אגיד לכם מה הבעיה. החומריות הורגת את כולם. אתה רוצה להיות לבד? אתה רוצה לסגור את עצמך מהעולם, מהשפעת הגויים? יפה מאוד, אבל מה עם החומריות? החומריות זה נזק יותר חמור לפעמים מהגויים אפילו. בן אדם שמתמכר לתאוות העולם הזה, לכל מיני עושר ודברים, זה גם מרחיק אותו מהשם, מה חשבת? רק אם הוא יהיה ביחסי ידידות עם הגויים? זמננו אוזל, אני רוצה להגיד לכם לסיכום, בדקות שנותרו לנו, תשמעו טוב, יש כלל בעולם, הזוהר אמר את זה, והרמ"ק רבי משה קורדוברו הרחיב על זה את הדיבור, כשישראל למעלה ישמעאל למטה, כשישראל למטה ישמעאל למעלה, משמע ישמעאל אין לו קיום בפני עצמו, הקיום שלו זה אך ורק מאיתנו. אם אתם רואים שהם מתחזקים ומתגברים ומשתלטים על שטחים ובונים עוד מסגד ועוד ועוד ועוד, זה סימן שאנחנו בירידה. אם אנחנו כולנו היינו בעלייה, אתה לא היית, לא היינו מאמינים מה היה קורה פה, מה השם היה עושה. לכן אין מציאות כזאת שאנחנו והגויים שנינו נהיה למעלה. אם אנחנו למעלה הם נחלשים, אם אנחנו נופלים הם מתחזקים כנגדנו. בדיוק.
סיכום דברינו, חז"ל הסבירו לנו מה החוסן האמיתי של עם ישראל, וגזרו י"ח גזרות שנתרחק מאומות העולם, מהגויים. זה ירושלמי, מסכת שבת. אותה שנאה שהגויים שונאים אותנו היא טבעית ומובנת, כי אין להם שום חיבור לערכים ולמוסר של עם ישראל. יימח שמו היטלר, ראינו אותו באחד הרעיונות, בראושינג זה נקרא, העיתונאי קראו לו בראושינג, פרסם מאמרים עם אדולף, יימח שמו, הוא שאל אותו על היהודים, והוא ענה לו משפט כאילו שזה לקוח מחז"ל. אתם יודעים מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, שני מומים הטילה היהדות באנושות. שני מומים. האחד בנשמה והאחד בגוף. בגוף, ברית מילה. הוא קורא לזה מום. שהבן התינוק נולד, חתכו לו עבר מן הגוף. הוא קורא לזה מום. ובנשמה, מצפון, מוסר. שני הדברים האלה זה המצאה יהודית. המלחמה פה בעולם היא אך ורק בינינו הגרמנים הערים לבין היהודים, וכל השאר זה רק תפאורה כוזבת, כלום לא חשוב. כל המדינות האחרות, כל מה שאתה רואה, הכל שטויות. יש פה מלחמה בין שני אידיאולוגיות ושתי תרבויות, תרבות היהודית והאידיאולוגיה היהודית לבין הגרמנית הערית. מצד אחד היהודים שאומרים שיש מוסר ויש דין ויש דיין ויש תורה וכך צריכים לחיות, מצד שני אנחנו דוגלים ביופי, עולם הזה, שלמות הגוף. שימו לב, זה ממש, זה כמו היום להבדיל התרבות החרדית והתרבות החילונית. בארץ חייל שהוא מושלם נותנים לו פרופיל 97, למה לא 100? ברית מילה הוריד 3 נקודות בעצתו של אדולף, אימצו את דעתו. 97 סימן שאתה לא אני אמרתי טיפש, עכשיו עושים חליפה $10,000, איזה מעצב איטלקי, ונשאר בסוף איזה חוט, החוט האחרון של החליפה נשאר נגיד 10-20 סנטימטר. עכשיו שבאים וחותכים אותו, עכשיו החליפה נהייתה מושלמת. הבנתם? זה לא עכשיו שפגמת בחליפה, הם לא מבינים, טוב. אז הוא אמר לו, בדיוק מה שהתורה אומרת על יעקב ועשיו, כבר שני לאומים בבטנך. מכאן כבר המלחמה האידיאולוגית מתחילה. אומר הנביא, והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים, כטל מאת השם כרביבים עלי עשב, אשר לא יקווה לאיש ולא ייחל לבני אדם. הברכה שהנביא נותן לעם ישראל, שומעים? שארית יעקב. מה זה שארית יעקב? כבר הנביאים אמרו לנו שמעטים מתוכנו יישארו. שארית, מה שנשאר, שארית ישראל. כמו שכתוב באחד הפסוקים בנביא, שארית ישראל לא יכזבו, לא יעשו עוולה ולא יכזבו. מה זה שארית ישראל? אחרי שמשיח יבוא, אחרי שינקה את כל הרשעים מן העולם, יהודים וגויים, וישארו רק צדיקים בעולם, חסידי אומות העולם, כל הגויים הצדיקים שלא שנו את ישראל ושמרו 7 מצוות בני נוח, וכנגדם כל היהודים הצדיקים ששמרו מצוות וכו', אלה שישארו בעם ישראל כבר לא יעשו עוולה ולא יכזבו ולא יהיו שקרנים, וכל מילה תהיה מילה ולא יהיה גזל, והידיים שלהם יהיו נקיות. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב, אחד שהידיים שלו נקיות. יש כזו מציאות פה היום. עוד כמה זמן אתה מגיע? דקה שתיים אני אצלך. רבע שעה, איפה הוא? לא דובים ולא יער. נו, מה עניינים? הנה, אני כבר פה, אני מעבר לסיבוב. עוד 10 דקות. בן אדם שהוא יראה שמיים ככה מדבר. איפה אתה? אני בערך 25 דקות ממך, פלוס מי, לא יודע. תגיד את האמת. מה? 25 דקות? אתה כבר 10 דקות באיחור, עוד חצי שעה.
מה זה משנה? הרי השקר יתגלה עוד כמה דקות. מה אתה מרוויח בזה להגיד לו, הנה הנה אני פה? אתה נכשל ביסורים דאורייתא, מה זה צחוק? אומר עוד הנביא, והיה שארית יעקב בגויים, אלה שישארו בקרב הגויים, בקרב עמים רבים, כאריה בבהמות יער. אנחנו בסוף נהיה אריות. בינתיים אנחנו כבשה אחת בין 70 זאבים. מילא היינו 70 כבשים ליד זאב אחד. גם כן סכנת מוות. זאב אחד מחסל 70 כבשים. מה, הם יכולות עליו? מה יעשו הכבשים? למה השם אמר כבש זה כשר, פרה זה כשר? אלה בהמות נכנעות, מורידות את הראש ומובלות אל הטבח. איזה ציפורים כשרות? אלה שאינם רוצחות. איזה בהמות כשרות? אלה שאינם רוצחות. ציפורים רוצחים ובהמות רוצחות וחיות רוצחות, הם לא כשרות. צבי כשר, הוא לא רוצח. פרה, היא לא רוצחת. ג'ירפה, היא לא רוצחת. הבנתם? מי שנכנע כשר, נמר, אלה, תנין, מה שהגויים אוכלים, לא כשרים, אלה רוצחים. הריות, כל הדברים האלה, הם לא יכולים להיות כשרים לעולם. נץ, נשר, עית, כל העופות האלה שטורפים, הם לא יכולים להיות כשרים. ויש עוף אחד שהוא לא רוצח, אבל גם כן לא כשר, חסידה. למה? חז"ל אמרו, היא עושה חסד רק עם חברותיה. יהודי שעושה חסד רק לעדה שלו ולא לאחרים, הוא לא חסיד, הוא רשע. יהודי שאכפת לו רק מהחסידות שלו ולא אכפת לו מיהודים אחרים, הוא לא צדיק, הוא מדמיין, הוא גזען, זה משהו. חסידה היא גזענית. השם לא אוהב גזענים. השם... הגמל הוא מאוד כנוע, אני אדבר עם השם, מחר אני אהיה בירושלים, בכותל, אני אשלח לו אימייל, אני אשאל באמת למה גמל לא כשר, באמת שאלה טובה. ראיתם את הסרטון הזה שהשני הערבים ניסו לקשור גמל לעץ? ראיתם את זה או לא? פתאום הוא פתח את הפה שלו, הכניס את הראש של הערבי בתוך הפה שלו, הרים אותו מהראש באוויר וזרק אותו. לא יודע אם הוא לא ניתק לו את הראש מעמוד השדרה. הוא בדיוק הפסיק, במתח הפסיק הסרטון. רבותיי, אני רוצה להגיד משהו לכבוד הרמב״ם. היום זה היורצייט של הרמב״ם, גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות. 90% מהשולחן ערוך זה רמב״ם. אחד מסודות הגדלות של הרמב״ם זה היה הענווה שלו. הרמב״ם היה ענב במדרגות שקשה לדמיין. הרמב״ם היה על אונייה ובא איזה ישמעאלי, עשה עליו צרכים בפנים שלו בזמן שהוא ישן, והוא לא הגיב בכלל. והוא אמר שבאותו יום הוא הבין שסוף סוף הוא עלה מדרגה. ששרפו את הספרים של הרמב״ם וקראו לו כופר אפיקורס, מושפע מהיוונים ומהגויים ומהאריסטו וחבריו. זה לא היה עיתונאים פה רשעים, שמאלנים, שונאי דת. מילא, זה כבוד שיסנאו אותך כאלה. שהרשעים האלה נתפלים אליי, אני פותח יין. חיים, סימן שהשטן רועד. אבל אם חס וחלילה יקום קדוש בישראל, איזה רב גדול, אחד מגדולי הדור, וידבר נגדך, יש אסון יותר גדול מזה? איך תישן חודש בלילה לא תוכל לישון מרוב צער? מי דיבר נגדו? רבנו יונה, הצדיק הגדול, שערי תשובה ועוד גדולי ישראל. לא עכשיו העיתונים כתבו עליו כל מיני ארכי פרכי רשעים. והרמב״ם, התלמיד שלו, כתב לו מכתב, כבוד הרב, ליבי נשבר בקרבי על מה שעושים לך. שורפים את הספרים שלך, רבותיי, הספרים של הרמב״ם זה לא היה ספר של 20 דולר, שיוצא בשתי דקות בהדפסה, בשנייה יוצא הספר. היו יושבים, כותבים את זה עם נוצה כמו ספר תורה. היד החזקה, 6 כרכים, עשרות אלפי מילים, מאות אלפי מילים יש שמה. היו כותבים את זה אות עם נוצה, מזוזה אחת 713 אותיות, לוקח 3 שעות לכתוב. שם יש אולי מאות אלפי אותיות. זה מדובר פה על 2-3 לכתוב את זה בנוצה, כן? ולא מדבר כבר על העלות של הקלף, אתם יודעים, זה יקר מאוד קלף.
שרפו את זה, זרקו את זה לתוך האש, איך העולם לא נחרב, אני עוד לא מבין. והתלמיד שלו, בצורה לגיטימית, כותב לרבו שליבו נשבר בקרבו, והרמב״ם נוזף בו. אומר לו, מה, איפה האמונה שלך? איפה האמונה שלך? אתה לא יודע שהכל לטובה? ואז הוא אמר לו עוד משפט. הוא אמר לו, אחרי שאני והמתנגדים שלי נעבור מן העולם, והגאווה תיגמר, כל הבלגן, הגאווה, האגו, הגאווה תיגמר ותחלוף גם היא מן העולם, מובטח אני שספריי יהיו בכל בית בישראל. שמעתם? זה היה הרמב״ם. ומתי הרמב״ם למד? בשבת רק. בימי ראשון עד שישי הוא עבד בקופת חולים מכבי במצרים, כל היום טיפל בערבים בשפרם במצרים, שם טיפל במלך, בבני דודים שלו, בבנים שלו, בכל המשרתים של המלך. הוא כותב שם במכתבים שלו הרמב״ם שהיו ימים שהוא לא יכול היה לאכול אפילו פת שחרית. הוא התחנן בצהריים אם אפשר ללכת לאכול חתיכת לחם. הוא ביקש מאחמד ומוחמד וסעיד ומוסטפה אם הם מוכנים לחכות 10 דקות עד שהוא יבדוק אותם, כי יש לו איזה סנדוויץ' עוד הוא לא הספיק לאכול, וכבר 4 אחרי צהריים היום. שומעים? ואני אקרא לכם קטע שהרמב״ם כתב. תשמעו טוב, תשמעו טוב. לכל אלה שמדברים נגד הדרשנים החזקים שיש היום בדור, אני מקווה שזה אחת לתמיד ישתיק אותם, אם יש להם קצת כבוד לרמב״ם. כי אם אין להם כבוד לרמב״ם, אז אין על מה לדבר יותר. מה יש לו לדבר? גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות. תשמעו מה הוא כותב. אמר הרמב״ם, ולא אמצא עצה ללמד אמת שהוכח, אלא על ידי שיתאים למעולה אחד. אני עוד מעט אפרש את זה למילים פשוטות. ולא יתאים ל10,000 שחלים, הריני מעדיף לעומרו בשביל האחד, ולא אחוש לגינוי ההמון, המרובים, ואתפל בהצלת אותו האחד המעולה עד שיגיע לשלמות. תרגום. אם עליי עכשיו אני עומד מול 10,000 יהודים, אחד מהם איש אמת, רוצה להיות צדיק אמיתי, לשמוע מוסר, לשמוע את האמת, מה שבאמת כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת, מחלל שבת הרי הוא כגוי, כל הדברים שכתובים בתורה, בלי לפחד מאף אחד, כי השם נתן את זה כמסמך פומבי. התורה זה לא איזה קבלה זוהר שזה רק ליחידי סגולה, זה לילדים בכיתה א', זה לנשים, זה לחכמים, זה גם לטיפשים, זה לכל סוגי העמך. כל העם מצווה לדעת כל מילה בתורה, בין בזה נעים לשמוע, בין בזה לא כל כך נעים. בדור הזה השטן עבד על כולם, עשה להם תפנית של 180 מעלות וגמר אותנו. כל מי שמדבר היום דברים קשים שכתובים בתורה כדי לעורר את העם, סימנו אותו כמטורף. באנגלית קוראים לזה radical, קיצוני. עזוב, זה קיצוני, מה אתה מזמין אותו? זה יותר מדי. הוא אומר דברים שאסור להגיד. מי קבע? אתה? מה, אתה הקדוש ברוך הוא החדש? שהשם נתן את התורה, הוא ראה את כל הדורות עד הסוף? בטח ראה. אתם חושבים שהשם היה כותב משהו אחד בתורה שהוא חשב שזה יזיק ליהודי אחד בהיסטוריה? מה, השם רוצח? חס ושלום. אם אני עכשיו עושה פעולה שתעזור לאיציק ותהרוג את אבי, אני צדיק או רשע? רשע גמור. אבל הצלתי את איציק, הרגתי את אבי, איציק עלה ואבי מת, רשע. אין דוחים נפש מפני נפש, זה כלל פשוט, וגם 100 בעד 1 אסור. יש עכשיו 100 יהודים שוכבים בבית חולים, כל אחד צריך איבר, זה צריך כליה, זה צריך כליה, זה צריך ריאות, זה צריך לב, זה צריך אישונים לעיניים, כל אחד צריך משהו.
בואו נתפוס בן אדם עכשיו נכה על כיסא גלגלים, נקח אותו, נחנוק אותו עם שמיכה, צ'יק צ'ק, נוציא לו עכשיו מהר את כל האיברים, נציל 100 יהודים, מצווה, לא? אין לך חלק לעולם הבא, אתה רוצח, מה? אבל הצלתי 100 יהודים, מה אתה אומר לי רוצח אני? אני רופא לא פחות טוב מהרמב״ם אני. אתה רוצח, אתה לא רופא. אז תשמעו, הקדוש ברוך הוא כתב דברים קשים בתורה. נכון. הוא גם כתב דברים נעימים בתורה, גם זה נכון. יש למישהו בעולם רשות למחוק חצי תורה ולהציג רק את החצי הנעים? מי שעושה כזה דבר אין פושע יותר גדול ממנו. זה לא משנה אם יש לו זקן וכובע, זה לא משנה. מילא הוא פוחד להגיד את זה, אני עוד מבין. לא כל אחד יש לו את האופי. יש רבנים עדיני נפש, הם לא בנויים לתת מוסר קשה. בסדר, לא דן אותם. אבל שכבר זה עולה, שבא מישהו ושואל אותך, תגיד, זה נכון שכתוב בתורה מחלל שבת מות יומת 12 פעמים בקרת וסקילה? איך אתה מעז להגיד, מה פתאום, אל תשמע בקולו. מי אמר לך כזה דבר? זה לא הדרך, דרכי הדרכי נועם, פושע כזה, איזה חוצפה. מה, הוא לא יודע שזה כתוב בתורה? בטח שהוא יודע, הוא גם למד בישיבה. זה לא הדרך, מה פתאום, אין כזה דבר, השם אוהב את כולם. זה לא מה שכתוב בתהילים. זה לא מה שכתוב בגמרא, שהשם אוהב את כולם. מה פתאום? יש כאלה שהשם שונא אותם, זה פסוקים מפורשים. פסוקים מפורשים, מה? מאות! לא פסוק שתיים. גם בתורה, גם בגמרא, גם בתהילים, גם בזוהר. כל ספרי המוסר מלאים בזה, וזה הפרחח הזה, חושב שעכשיו הוא גילה את אמריקה. תראו מה אומר הרמב״ם. אני עכשיו עומד מול 10,000 יהודים. אני צריך לומר דבר אמת. ביודעין שאחד יתחזק, אולי ייכנס לישיבה או שיתחיל להניח תפילין או ישמור שבת ממחר. ו10,000 שהיו מולי עכשיו יברחו עוד יותר רחוק מהתורה ומהשם. שמעו טוב. מה הוא אומר? אומר הרמב״ם, הרי אני מעדיף לאומרו בשביל האחד ולא אחוש לגינוי ההמון. לא מזיז לי מה אומרים האחרים, קיצוני, מפחיד, פנאט. מה זה מזיז לי בכלל? אני עושה את מה שהשם אמר בתורה, זהו, כתוב בתורה ככה, ככה השם החליט. אם השם היה כותב תורה רק דברים נעימים, היה יפה מאוד, היה לנו עבודה קלה, היינו רק מדברים חיובי. אבל השם לא כתב בתורה רק חיובי, יש חיובי, יש שלילי, יש שכר, יש עונש, יש עולם הבא, אין עולם הבא. זה פסוקים מפורשים. אומר לך הרמב״ם, אני אציל את אותו אחד המעולה ויביא אותו לשלמות במחיר ש10,000 יתעצבנו ויגנו ולא יודע מה, שיפגינו שנה עכשיו. זה לא מזיז לנו. יהדות זה לא כמות, זה איכות. מאז ומעולם תמיד היינו העם הכי קטן, כי אתם המעט מכל העמים. למה השם אוהב אותנו? כי לא מרובכם חשק לכם השם בכם. פסוקים מפורשים. לא בגלל שאתם הרבה. מה יש בעולם הרבה? חול או זהב? על 1,000,000 טון חול יש גרגיר קטן בגודל כזה של זהב. 1,000 משאיות מלאות בחול, כזה כמות זהב מוצאים במכרות. ויהלומים בכלל, ראיתם פעם מכרי יהלומים? מי ראה פעם מכרי יהלומים? זה בור ענק במקום שם שחופרים באדמה, אולי 100-200 מטר עומק. המסעיות נוסעות שם, הם יורדים מהצד, עושים כזה כביש ויורדים עוד שכבה ועוד נוסעים ונוסעים ונוסעים, חופרים בור בגודל של עיירה כדי אולי יוציאו משם איזה 30-50 יהלומים. זה לב של העץ. ברור. שומעים? בואו נגיד עוד משהו שהרמב״ם אומר, ונעזר גם בדברי הגאון מווילנה, שניים מגדולי הרבנים בכל הדורות. בדור הזה, ואני אומר את זה היום בגלל שהשובבים מתחילים היום, אני לא מביע דעה. אל תגידו אני אמרתי, אני לא צד בעניין. מי אני אכניס את ראשי בין גדולי עולם? אני רק אומר דבר אחד בשם הרמב״ם והגאון מווילנה, ואתם תחליטו אם זה הדרך או לא. פעם הבאה שאתם רוצים לעשות את זה, תתחשבו שהרמב״ם והגאון מווילנה היו נגד זה בחריפות.
עכשיו תקופת השובבים, יש אנשים שיעשו גלגולי שלג וילבשו סכים ויצומו שני וחמישי ויעשו כל מיני טעניות וזה יפגע להם בלימוד. חכם עובדיה בעצמו היה נגד כל מיני דברים כאלה שיפגעו לאדם בלימוד, כי לימוד תורה כנגד כולם. והכי טוב זה לעשות תשובה ולקבל על עצמנו לא לחזור על העבירות האלה ולהתחרט ולבקש מחילה ולהתבייש, ועושים וידויים כל יום. והכי חשוב, כמו שהגאון מווילנה אומר, לימוד התורה מתקן את הכל. אין כוח שמתקן יותר מתורה, אין, לא תיקונים ולא מה שאתה רק רוצה. ותראו, אני אקרא לכם מילה במילה שלא תגידו בטעות שאני אמרתי, כן? בהרבה מקומות הגרא, הגאון מווילנה מדבר על הסיגופים ועל התעניות, שאנשים אוהבים לענות את עצמם כדי שהשם יסלח להם על אבונותיהם, שהאדם עושה כדי לחפר או כדי להימנע מן החטא. הגרא אומר שלא רק שאינם מועילים, אלא שגורמים לתוצאה הפוכה שמגבירה אצלו את התאווה. כל אלה הצעירים שחושבים שעל ידי זה שהם יתחילו לענות את עצמם זה יביא אותם אל הגאולה ואל הנחלה, מרוב שהם חושבים וכל הזמן הראש שלהם רק בעניין הזה, מובטח שהשטן יעבוד עליהם והם יפלו בזה עוד 100 פעמים. ככה הגאון אומר, לא אני. עכשיו תשמעו טוב, הגאון מגלה לנו שלא רק שהתענית לא מצילה אותו, ולא לשכוח, הגאון מווילנה היה מקובל הכי גדול שיש. מילא הרמב״ם לא היה לו את הזוהר, עוד לא היה כל כך קבלה בזמנו, אז יש לך טענה, הרמב״ם לא ראה את הקבלה, אם הוא היה רואה הוא היה אומר אחרת, על זה עוד אפשר לקבל. אבל הגרא ראה את הזוהר, ראה את רמב״ן, ראה את הארי, הוא היה מקובל הכי גדול שיש. ותשמעו אותו מה הוא כותב, הגרא מגלה לנו שלא רק שהתענית לא מצילה אותו, אלא שהתוצאה של התעניות היא יותר הרסנית ויותר מזיקה מאשר אם לא היה מתענה. הרמב״ם בשמונה פרקים על הסיגופים, תשמעו את לשון הרמב״ם, אבל מה שעשו אותם החסידים בקצת הזמנים, זה לפני 850 שנה, כן? 600 שנה לפני שבכלל אנחנו הכרנו את המושג הזה חסידים. חסידות זה בעל שם טוב, 200 שנה. פה מדובר, הרמב״ם מדבר על חסידים, הכוונה צדיקי יסוד עולם, שהם לפנים משורת הדין, יותר מצדיקים, כן? עליהם הוא מדבר. מה שעשו אותם החסידים בקצת זמנים וקצת מקומות וקצת אנשים בהם, מהם, גם כן מנטות אחר הקצה האחד בצום וקום בלילות והנחת אכילת בשר ושתיית יין והרחקת אנשים ולבוש הצמר והשיער ושכונת הערים והתבודדות במדבריות, לא עשו דבר זה אלא על דרך רפואות כמו שזכרנו. תרגום לעברית פשוטה, מה שראיתם כמה צדיקי סוד עולם במידת חסידות שצמים וקמים בלילות ולא נוגעים בבשר ולא שותים יין ופרשו מהנשים שלהם. לא מדובר בנשים מהרחוב, כן? זה בעל תשובה מתחיל כבר עושה, כן? פרשו מהנשים, הכוונה הנשים שלהם, ולפשו שקי צמר ושיער שמגרד את הגוף כל היום בשביל שיסבלו, כן? וגרו בערים, עלו למקומות של ערים, שם האינטרנט לא עובד, עלו להרים, להתבודד, או במדבריות. לא עשו דבר זה אלא על דרך רפואות, כמו שזכרנו, תכף נראה מה ההמשך. וכאשר ראו הכסילים, האנשים של העם, שהם עוד לא במדרגה של הצדיקים הגדולים האלה, שהחסידים האלו עשו אלו הפעולות, לא ידעו כוונתם, לא ידעו עכשיו את הדברים ברומו של עולם, חשבו שהן טובות, חשבו שזה טוב לכל יהודי לעשות, הנה אני בעל תשובה, גם אני אעשה ככה, וכיוונו עליהם. גם עמך, אנשים הפשוטים, גם רצו לעשות צומות, לא לגעת בבשר, גלגולי שלג, לרוץ למדבריות, להתבודד, בחושבם שיהיו כמותם ויענו את גופם בכל מיני עינוי, ויחשבו שהם קנו לעצמם מעלה, חושבים כמה שאני מענה את עצמי יותר אני יותר צדיק, ומידה טובה שעשו טובה, שבזה יתקרב האדם להשם. חשבו שזה הדרך להתקרב להשם, לענות את עצמי.
כאילו השם יתברך שונא הגוף ורוצה לאבדו חס ושלום. כאילו הקדוש ברוך הוא יש לו איזה אלרגיה לגוף, שרוצה שנענה את הגוף, כן? והם לא ידעו שאלה הפעולות רע. הפעולות האלה זה דבר רע, זה לא טוב, במיוחד לבעלי תשובה. שבהם תגיע פחיתות מפחיתויות הנפש, זה יוריד לך את הנפש עוד יותר. זה לא יעזור לך בכלום. ואין להמשילם אלא לאיש שאינו יודע במלאכת הרפואות. אדם שלא מבין ברפואה. כשיראה בקיאים מהרופאים שישקו חולים, שנוטים למות סמים, הנקראים בערבית שחם, חנטל, מחמודה, יש כל מיני שמות של תרופות שהיו בזמנו. כן? איך מחמודה יכול לרפות מישהו, זה לא הבנתי. אבל הרמב״ם אומר, יש אנשים שלא מבינים ברפואה, רואים שרופא נותן לאיזה חולה שעומד למות, שמים לו איזה שיקוי שישתה, ואז הם חשבו שזה טוב, זה בריא. גם אלה הלכו לקחת, כן? אמר, אם אלה דברים מצילים ומרפאים מן החולי, כל שכן שיעמידו את הבריא על בריאותו. אם זה מציל אנשים ממוות, יעשה אותי עוד יותר בריא. או יוסיפו כוח, והתחיל לקחת אותם תמיד, ולהתנהג בהנהגות החולים, הוא יחלה בלא ספק. כן, הם חולי הנפשות, אלו בלא ספק, בלוקחם את הרפואות על הבריאות. מסקנה, הרמב״ם, בהרבה מקומות דיבר נגד סיגופים. מתנגד לזה בחריפות. נגד צומות, נגד גלגולים, נגד ללבוש סכים, נגד כל הדברים האלה. והרמב״ם קורא לאנשים, לא אני, עוד פעם, לא להגיד אני, הרמב״ם קורא לאנשים שעושים את זה כסילים, זה הלשון שלו. אני לא צריך להגיד לכם מה כתוב במזמור שיר ליום השבת בתהילים שהאדם הראשון כתב. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. כסיל זה מדרגה יותר גרועה מבער, אחד שהוא בור ועם הארץ. כסיל, מדרגה הכי גרועה של טיפשות. זה מה שהרמב״ם אומר, וזאת התורה תמימה משלמת אותנו, כמו שהעיד עליה יודעה, תורת השם תמימה משיבת נפש. לא זכרה דבר מזה, אין מילה בתורה על הדברים האלה, חוץ מיום כיפור, רבותיי. יום כיפור, מצווה להתענות, יום בשנה. שער הימים, מצווה ללמוד תורה, מצווה לתקן את המידות. כמו שאמר הגר"א, רבותיי, ממש מסיימים תכף, כמו שאמר הגר"א, שהתורה היא רפואה להכל. אפילו נזיר שצייר עצמו מן היין צריך כפרה, קל וחומר אחד אחר. אני רוצה בעזרת השם לקבל את ידידי היקר הרב יגאל כהן שליטה בכבוד. זה לא בשביל הדור הזה, לבעלי תשובה, ומשגעים פה ילדים מ-19-20 לעשות כל מיני דברים שלא ברמה שלהם. יש עוד כיסא? אני כבר אסיים, רק אני רוצה. ברשות הרב, נא לשבת. אני רוצה לתת בדיוק 5 דקות. לשאלות במה שדיברנו ומה שלא דיברנו, ומיד הרב יתחיל את דרשתו. נשתדל לא לעשות רעש. יש שאלות על מה שדיברנו? בבקשה, עכשיו זה הזמן. יישר כוח. שאלה. תודה. כן. איך הרב רדולאי למצב כזה שהוא יכול, שהוא לא חשד בעצמו שזה בעי אגו גאווה שהוא הלך נגד גדולי עולם? הרמב״ם? כן, כמו שאמרת שהוא הלך נגד. הוא לא הלך נגד כולם, הם הלכו נגדו. הם סברו שהוא הכניס דברים מהיוונים, מהפילוסופיה. אני אגיד לך מה הבעיה. תשמע, לפעמים יש 2 גדולי עולם שחולקים זה על זה. נא לשבת, רבותיי. אפשר לשבת. יש לפעמים 2 גדולי עולם שאחד
מתווכח עם השני בדבר מסוים, שומעים? וכל אחד בטוח שדרכו היא האמת. אז זה לא היה כולם, זה היה בעיקר רבנו יונה ועוד כמה. זה לא היה כמו היום, אתה יודע, היום התקשורת מלבה את האש. לא היה תקשורת אז, אתה מבין? היה פה קצת, שם קצת. הוא ידע את שיטתו, אמת לאמיתה, והנה המציאות הוכיחה היום, אחרי 900 שנה, 800 שנה. כן, שאלות, שם בסוף. תראה, השאלה הזאת נשאלה מאות פעמים כבר. יש אנשים שמזכי הרבים עוסקים בקירוב, כמו שיש דוקטורים למיניהם למשל, שנתנו להם רשות להשתמש בזה כי זה מציל חיים וזה מחזיר המונים בתשובה. עכשיו אני תמיד אומר לאנשים, כל אדם אינדיבידואלי, לא מזכה הרבים, לא מישהו שהוא רופא גדול או משהו כזה, כל אדם אינדיבידואלי, אם יש לו כזה מכשיר, חייב לעשות את זה קשר, עם פילטרים, עם כל ההגנות. יש הגנות טובות היום, זה נקרא חברותה, שכל מה שאתה רואה בטלפון, עוד אדם שאתה סומך עליו גם רואה. במילים אחרות, אתה לא יכול לחטוא בכלום. למה? עיניים לכותל. ואז אתה ניצל, כי לכל אדם יש יצר הרע פה ושם, לפחות הוא יודע שעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר מכתבים. כן. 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 נשתדל לא לעשות רעש בבקשה. כן. שתי קושיות על העניין הזה. כן. התורה הנצחית שנשנה, אדם הראשון בעצם היה מול לסדר האמת. רק יש מוות בעולם הזה, יש מוות לא עלינו בעולם הבא. שהתורה רוצה להגיד מוות בעולם הבא, היא משתמשת בביטוי מות יומת, מות בעולם הזה יומת לעולם הבא, אור כתוב ונחרטה הנפש ההיא, כן? וכל מקום בתורה שמדברים על חיים, זה הכוונה חיי הנשמה, שזה חיי נצח. כי הגוף הוא לא חי, הגוף מהיום הראשון הוא מת. ברגע שתינוק יצא לאוויר העולם, באותה שנייה הוא מתחיל למות. אין פה בעולם הזה חיים לגוף. איך שאדם נברא ויצא לאוויר העולם בכוחות עצמו, זה כמו בטריה שהיא עכשיו על 100%, היא יורדת לאט לאט, 98, 95, אנחנו כולנו בתהליך של מוות כרגע. רק אנחנו לא יודעים מה גודל הבטריה שלנו, להבדיל ממכשיר שאתה רואה כמה נשאר, אנחנו לא יודעים מה אורך הבטריה שלנו, אולי 20 שנה, אולי 30, 50, 70, כל אדם והבטריה שלו, כן? המעשים יכולים להאריך את הבטריה או לקצר אותה, גם זה כתוב בתורה. אבל יש מלכתחילה כבר, ביום שאדם בא לעולם, יש כמות מסוימת של שנים שהשם רצה אותו פה. למשל, אם הוא נפטר אחרי יומיים, סימן שזה היה תיקון קצר, צריך להיוולד ומיד להיפטר, כן? מוות של הריסה. או אדם שנפטר לפני גיל 20, אז יודעים שהתיקון שלו שונה מאדם אחר. יש דברים כאלה. עכשיו, כל זה שאתה שואל למה רוב המחללי שבת חיים ונושמים ובועטים ועושים מיליונים, אם הקדוש ברוך הוא היה מיישם כל עונש שכתוב בתורה מיד, אז אחרי ששניים שלושה היו מדליקים סיגריה בשבת היו מתפוצצים, לא היה אחד בהיסטוריה שהיה מחלל שבת יותר. אפילו הגויים היו שומרים שבת. רק שבת מתחיל, אחמד, תביא משהו, לא זזים, שבת. מה לך ולשבת? ראיתי שניים עכשיו עשו משהו, מתו, לא זז. לא נוגע בסיגריות, לא נוגע באיך. כל העולם היה, אז לא הייתה בחירה. בחירה הייתה מתבטלת. אותו דבר אם אדם היה עושה מצווה, נתן $1,000 צדקה, במקום נכנס לו 2,000 לחשבון. נתן 2,000, נכנס 4. כל הגויים היו עומדים בישיבות וזורקים כסף, להכפיל את הכסף. זה היה מבטל את כל מהות התורה ואת כל הניסיון. לכן זה שאנשים עדיין חיים, אדרבה זה סימן רע. בסוף נדע, אם הם חזרו בתשובה, זה היה לטובה. אם חס ושלום הם חיו חיים ארוכים ונפטרו מחללי שבת, עכשיו הם בעצמם יגידו להשם, למה השארת אותי עד גיל 80?
למה לא לקחת אותי גיל 15? למה? אני לא מבין. בשביל מה השארת אותי? זה לא פייר, למה השארת אותי? הם עוד התלוננו להשם על כל דקה ועל כל נשימה שהם נקחו. אלא אם כן, הם יחזרו בתשובה. אז זה כבר יתקן את הכל למפריע, בעזרת השם, על כל עם ישראל. כן. באחד ההרצאות, הרב דיבר בפלום, כן. כן. אז כל הכללות... דוד המלך על אלה שלא עושים חסד. כללות נוראיות. זה כאילו שאדם לא עושה חסד כאילו... כן. עולם חסד ייבנה, זה אחד המרכיבים החשובים, זה אחד משלושת עמודי התווך של העולם. גמילות חסדים. חיוב, ודאי. יש הרבה אנשים אומרים, אני לא עושה רע. זה לא מספיק. אתה חייב לעשות טוב. מה זה אני לא עושה רע? זה רק רבע מהמאה הזה. לא עושה רע. אתה חייב כל הזמן להיות עסוק בטוב. חייב להתנדד כאילו, אדם עושה חסד בבית. חייב כאילו, יום אחד להתנדד. כל אדם חייב לנצל את היכולות והכישרונות שלו, לעזור לעם ישראל, לעזור לזולת, לעזור ליתומים, לאלמנות, לאברכי ישיבות, לכוללים, לתמוך, בכל מה שצריך. כי אחר כך יש עלינו תביעה, מה? כתוב מפורש, לא תעמוד על דם רעך, נושא בעול עם חברו. יש הרבה פסוקים שמהתורה רואים כמה זה חשוב בעיני השם. ולכן דוד המלך, יש את המזמור הזה שהוא באמת מדהים. אם לא היית יודע שהוא מדבר על אחד שלא עושה חסד, היית חושב שהוא מדבר על, על הנאצי הכי גרוע שיש, כן? אני שאלתי איזה שמורה לרבית, מה זה? הוא קילה את הסודים שלו. שאלתי איזה שמורה... אני יש לי סדרה שלמה על תהילים. כל פרק ופרק, את כל הסודות שלו, על מי הוא דיבר, מה הוא דיבר, זה לדורות, זה באמת לסונים שלו. אז איפה אני יכול להשיג את זה? הבעיה שזה באנגלית, בעברית לא עשית. גם נגיע לזה, תשמע, אני... תאמין לי שגם לזה בעזרת השם נגיע. בעזרת השם. עוד של ממש דקה אחרונה, כן. מי יש אדם שאני מכיר אותו שאני מתקרב לעזור? הוא לא מתקרב על ידי רב, מה שנקרא משלנו. כן. כן. ממש כפשרני. כן. אבל עכשיו האנשים האלה מתחילים להתחזק לפי ההבנה שלהם, ואתה גם מושך אותם לכיוון קבלה כזה. אם אני מדבר איתו על דברים מסוימים, אז הוא אומר לי כאילו, תשמע, הרב שלי אמר, הכל טוב וכל זה. מצד אחד הוא אתה לא צריך להגיד לו לא לשמוע לרב שלו, אתה צריך להביא אותו לרבני אמת. תמשוך אותו גם לרבני אמת, והוא כבר לבד יראה את ההבדל בין זה לזה. הבנת? אחרי שהוא... הרבה אנשים הלכו מכון לקבלה, כל מיני שטויות, כל מיני זה. קשה להוציא אותם מזה, זה כמו קאט. מה צריך לעשות? להביא אותם לרבני אמת שמלמדים, ואז הם משתגעים. והם בשנייה הם בועטים בזה. זה החוכמה, להאיר את האור, ואז הם יברחו לבד מהחושך. כי בדרך כלל אם אתה תגיד לו משהו נגד אותו אחד, אדרבה הוא יפתח עוד יותר אנטי. הבנת? הנה אתם רואים וזה. וגם כמובן הוא ילך אליו, הוא ישטוף לו עוד יותר את המוח, ויסניע עליו עוד יותר. לא גומרים עם זה. תביא אותו לרבני אמת, והם כבר ידחפו אותו לדרך הישר. טוב רבותיי, אני יודע יש עוד הרבה שאלות, אבל יש לנו ברוך השם את אמרא דאתרא, והוא הולך לתת לנו עכשיו דרשה ככה שבועית, חזקה. כן, בעזרת השם, כבוד הרב יגאל כהן, בשמחה. אני יודע שיש כמה אנשים שבאו לדבר איתי, אני לא רוצה להפריע פה, אז אנחנו איפה, מעבר לכביש? כן, אלה שרוצים לדבר איתי, אני אלך מעבר לכביש כדי לא לעשות כאן רעש. בתוך הבית הכנסת. תודה רבה, כל טוב, שבוע טוב.